יומד אף עין. אמרנו במשנה וגולל ספר תורה, והוא מודיע מראש שידעו שבעצם יותר ממה שקריתי לפניכם כתוב כאן. אומרת הגמרא, וכל כך למה? כדי שלא להוציא לז על ספר תורה. כשרואים אותו שהוא קורא את זה בעל פה, הם עלולים לחשוב שהספר תורה חסר, אז הוא צריך להדגיש להם, לא, הספר לא חסר. ובעשור של חומש הפקודים קורא על פה, שאתה אמר העמי, נגלול ונקרי. למה שלא יגלול מפרשת תמור עד פרשת פנחס בספר במדבר? אומר רב הונא ברי דרב ישוע אמר רב שישס, לפי שאין גוללים ספר תורה בציבור מפני כבוד ציבור. אומר רשי, שיהיו מצפים ודוממים לכך, זה לא כבוד ציבור. ונתי אחרינה ונקרא, אז תביא ספר אחר. רב הונא בר יהודה אמר, משום פגמו של ראשון, יגידו שהספר הראשון חסר ולכן הביאו ספר שני. מה כך עושים? שואלת הגמרא, רגע, לפני כן, וריש לוקיש אמר, משום ברכה שאינה צריכה, שהוא יצטרך לחזור ולברך על הספר השני, זה ברכה שאינה צריכה. שואלת הגמרא, ומי חיישין למפגמה על התירוץ של רב הונא בר יהודה? והאמר רבי צחוק נפחא, ראש חודש טבת שחל להיות בשבת, אז אותו יום זה גם חנוכה, מביאים שלוש תורות, כוונה שלושה ספרים, וקוראים אחת בעניינו של יום שבת, ואחת של ראש חודש ובראשי חודשכם, ואחת של חנוכה, ולא חוששים לפגם של הספרים הקודמים. עונה הגמרא, יש הבדל, תלת הגברה בתלת הספרה, שלושה אנשים שונים בשלושת הספרים, זה בסדר, לייקה פגמה, אבל חד גברה בתרי ספרה ייקה פגמה, לא עושים את זה. הוא מברך עליה שמונה ברכות, כך למדנו במשנה, תנו רבנן על התורה, כדרך שמברכים בבית הכנסת, נותן לתורה. על העבודה ועל ההודעה, כמו שרש"י אמר במשנה, שתכף אחרי עבודה באה ברכת ההודעה, כי כתוב זובח תודה יכבדנני. ועל מחילת תאבון, מלך מוחל וסולח לעוונותינו ביום הכיפורים הזה. ועל המקדש בפני עצמו, ועל הכהנים בפני עצמם, ועל ישראל בפני עצמם, ועל שער התפילה. תנו רבנן הוא שער התפילה, מה זה שער התפילה? רינה, תחינה, בקשה מלפניך על עמך ישראל שצריכין להיוושע, וחותם בשומע תפילה. ואחר כך כל אחד ואחד מביא ספר תורה מביתו. אז רש"י אומר שהיו מביאים את זה מהבית כבר לפני יום כיפור, מערב יום כיפור, וקורא בו כדי להראות חזותו לרבים. בא להראות לכולם, תראו איזה ספר תורה יפה יש לי. רש"י אומר, להראות נויו של ספר תורה ותפארת בעליה, שטרח להתנאות במצווה, שנאמר זה אלי ואנווה, הוא יתנאה לפנה במצוות, לולב נאה, ספר תורה נאה, בקלף נאה, בדיון נאה, בלבלה רומן. טוב, הרואה כהן גדול וכולי, אמרנו שמישהו רואה אותו קורא, לא יכול לראות את הפרים וסירים הנשרפים, לא מפני שאינו רשע, אלא מפני שהם רחוקים. פשיטה. מה עוד את עמק כדי ריש לוקיש, דאמר ריש לוקיש, אין מעבירין על המצוות. אז אפשר היה לחשוב שאם הוא מניח את הדבר הזה והולך לראות את השני, זה נקרא מעביר על המצוות. ומהי מצווה? איזה מצווה יש בראייתן משום ברוב עם, ברוב עם הדרת מלך? קומה שמלון, שכיוון שהוא לא עסוק במצווה הזאת, זה לא נקרא שהוא מעביר עליה. אומרת המשנה, אם בבגדי בוץ קורה, אז רק עכשיו הוא הולך להפשיט אותם. קידש ידיו ורגליו, פשט. ירד וטבל עליו ונסתפק והביאו לו בגדי זהב. זה כבר לבישה שלישית. פעם שנייה של בגדי זהב. ולבש וקידש ידיו ורגליו ויצא ועשה את אילו ואת אילהם. בפרשת תמור כתוב שהוא מביא, אהרון בעצמו מביא פר בין בקר לחטאת ואי לעולה. ומעט הדת בני ישראל ייקח שני סעירי עזים לחטאת ואיל אחד לעולה. אז יש אילו ואיל העם. וחוץ מזה, בפרשת פנחס יש פרשת המוספים. שם כתוב פר אחד, איל אחד ושבעה כבשים תמימים בני שנה לעולה.
ומלחתם ונסכם כמו שצריך, וסעיר עזים אחד לחטאת. אז כתוב, ביחד עם האלו ואלה, הוא עושה גם כן את שיבת כבשים תמימים בני שנה. דברי רבי אליעזר. רבי עקיבא אומר, השיבת הכבשים האלה, עם תמיד של שחר היו קרבים. הוא פר העולה. וסעיר הנעשה בחוץ, היינו הסעיר לחטאת, עם תמיד של בין הארבעים. הגמרא תסתפק, איך קוראים את הפר העולה? האם רבי עקיבא אומר שפר העולה קרב גם כן עם תמיד של שחר? פסיק. וסעיר הנעשה בחוץ עם תמיד של בין הארבעים? או שאנחנו קוראים את זה ברצף. ופר העולה ביחד עם סעיר הנעשה בחוץ עם תמיד של בין הארבעים. קידש ידיו ורגליו ופשט. וירד וטבל ועליו הנסתפק הביאו לו בגדי לבן. פעם שנייה של בגדי לבן וזה כבר לבישה רביעית. ולבש וקידש ידיו ורגליו, נכנס להוציא את הקו ואת המחתה מקודש הקודשים. קידש ידיו ורגליו ופשט וירד וטבל עליו ונסתפק, הביאו לו בגדי זהב. זאת הלבישה האחרונה. ולבש וקידש ידיו ורגליו ונכנס להקטיר קטורת של בין הארבעים ולהיטיב את הנרות. ובעצם הוא גם עכשיו מקריב את תמיד של בין הארבעים. הקטוסות אומרים שלא מזכירים אותו כיוון שכבר הזכרנו את זה למעלה. וקידש ידיו ורגליו ופשט, הביאו לו בגדי עצמו ולבש, ומלווין אותו עד ביתו, ויום טוב היה עושה לאוהביו, בשעה שיצא בשלום מן הקודש. אומרת הגמרא, אם מה היה לו, הגמרא עכשיו שואלת בדברי רבי עקיבא, שהוא אמר שהשבעה כבשים היו קרבים עם תמיד של שחר, והשעיר בחוץ עם תמיד של בין הארבעים, ובאמצע הוא הזכיר את פר העולה. היכי כמה, אם תמיד של שחר היו קרבים ופר העולה ושעיר הנעשה בחוץ, עם תמיד של בין הארבעים. הודיל מאחי כמה, אם תמיד של שחר היו קרבים ופר העולה בהדיו, בשחר. הודיל ושעיר הנעשה בחוץ, עם תמיד של בין הארבעים. זאת שאלה אחת. שאלה שנייה. ותו, פר העולה לרבי אליעזר דשיירה. רבי אליעזר לא התייחס, הוא לא אמר מתי מקריבים את פר העולה. אם אתה וידלי, ועוד שאלה, ותו, בין לרבי אליעזר, בין לרבי עקיבא, אמורי חטאת, אימה תביד לו? מתי הוא עושה את האמורי חטאת? אמורי חטאת זה האמורים של הפר והשעיר הנשרפים, מתי הוא מקריב אותם? אמר רובה, לא משכחת להם את הקנטה, אתה לא יכול למצוא פירוש במשנה, אלא, או לרבי אליעזר דתנה בדבי שמועה, בבריתא שם, או לרבי עקיבא כדתוספתא. דתנה דבי שמואל, מה כתוב שם? רבי אליעזר אומר, יצא ועלה ועשה אילו ואילה וגם אמורי חטאת, אבל פער העולה ושיבת כבשים ושעיר הנעשה בחוץ הם כולם עם תמיד של בין הארבעים בלבישה האחרונה שלו. זה לא כמו רבי אליעזר של המשנה. רב עקיבא לתוסף תמאי לתניה. רבי עקיבא אומר, פער העולה ושיבת כבשים, עם תמיד ששחר היו קרבים, שנאמר מלבד עולת הבוקר, אשר לא עולת התמיד. רואים שביחד עם עולת הבוקר מגיע, ביחד עם עולת התמיד, מגיעים כל המוספים האלה. ואחר כך עבודת היום. ואחר כך אני קורא על פי גרסת הגרא, אילו ואל העם. ומורי חטאת, כל אלה בתבילה השלישית, ואחר כך שעיר הנעשה בחוץ, שנאמר שעיר עזים אחד חטאת מלבד חטאת הכיפורים. זאת אומרת שהשעיר עזים חטאת בא בסוף, ואחר כך תמיד של בין הארבעים. אומרת הגמרא, מה הייתה מלא רבי אליעזר? עונה הגמרא, אביד כנכתיב. אביד ברשת לתורת כהנים, שזה כל הסדר של הקטורת והפר והשעיר הפנימי, והשעיר המשתלח לעזאזל. ורק הדר, אחר כך הדר אביד, חומש הפקודים, שזה כל העולות, שיבת הכבשים והפר לעולה. ורבי עקיבא, כדקטני טיימה,
מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד, מה אנחנו רואים? עלמא מוספין עם תמיד ששחר אבידלו. ורבי אליעזר, מי שלם את הפסוק של מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד? זה פסוק שכתוב בפרשת פנחס, בקורבנות של פסח. זה לא כתוב בקורבנות של יום כיפור. אתה יכול להגיד שהוא לא לומד רגל? הוא לא לומד יום כיפור מרגל, מהרגלים. אבל, ולכן הוא עושה כמו הסדר, קודם כל תורת כהנים, אחר כך חומש הפקודים. אבל עדיין את הפסוק שמלבד חטאת הכיפורים, שהוא משמע שהשעיר החיצון, הוא קודם לאלו ואליו. מה הוא יעשה עם הפסוק הזה? ככה שהיא מפרש. האומי בוא אליי בדרשה אחרת. על מה שזה מחפר, זה מחפר. רש"י מביא על שיש בידיעה בסוף ואין בידיעה בתחילה שעיר הנעשה בחוץ מחפר, זה מחפר הרי על תומת מקדש וקודשיו, רק על דבר תומה כזאת שהייתה בידיעה בסוף ולא בהתחלה. ומה הפנימי אינו מחפר אלא על דבר שיש בו ידיעה, אף החיצון לא מחפר רק על דבר שיש בו ידיעה. זה הדרשה להשוות. רבי יהודה אומר משמו, הוא אומר בשם רבי עקיבא, את השבעה כבשים אנחנו מפצלים. אחד מהשבעה קרב עם תמיד של שחר, ושישה עם תמיד של בין הארבעים. אבל לא זו ברב שמעון אומר משמו שרבי עקיבא, הפוך, שישה קרבים עם תמיד של שחר ואחד עם תמיד של בין הארבעים. מה הייתה, מה יהודה רבונו? למה שני התנאים האלה מסכימים לפצל? תראי קרא כתיב. כתיב מצד אחד מלבד עולת הבוקר, ששם משמע שהמוספים ביחד עם תמיד של שחר. הוא כתיב ויצא, ואז הוא עשה את עולתו, כולל המוספים. הילקח. אביד מן היוחה או מן היוחה? חלק עושים עם תמיד של שחר וחלק עם תמיד של בין הארבעים. עכשיו במה הם חולקים? במייקו מפלגי רבי יהודה סבר אביד חד כי נכתיב מלבד עולת הבוקר ביחד עם התמיד של שחר. והדר אביד עבודת היום, למה? דיל מחול שהחליש כהן גדול, אם תיתן לנו עכשיו לשחוט הרבה כבשים הוא כבר יהיה חלש. אז לכן שיעשה עכשיו רק אחד. ורבי אליעזר ורב שמעון סבר, כיוון דהתחיל, אביד שישה. אל תשאיר לו לבסוף הרבה. דיל מפשה. ואחר כך הוא כבר יהיה עייף והוא לא יעשה. דלגבי עבודת היום, שנשארה לו עוד לעשות אחרי השישה, שזה עיקר הכפרה של היום, שזה השעיר והפר הפנימיים והכתורת, לגבי זה הוא ודאי לא יתעצל. זה ודאי שהוא יזדרז וימצא כוח. טוב, בכל אופן, בכל הדף הזה הזכרנו שיש רק איל אחד של אהרון ואיל אחד של העם. איזה איל של העם? שכתוב בפרשת אחרי מות, ומעט הדת בני ישראל ייקח שני שעירי עזים לחטאת שלם, הוא עושה את הגורל, ואיל אחד לעולה. אבל בפרשת פנחס, שם כתוב, פר אחד, איל אחד, שבעה כבשים. הזכרנו את הפר ואת הכבשים ולא את האיל. לכאורה יש פה שני העילים של העם. דכולן ממי את חד העילו? כמן? כרבי, דתניה. רבי אומר, העיל האמור כאן, בפרשת אחרי מות, הוא האמור בחומש הפקודים. זה אותו עיל. אבל לא זו ברב שמעון אומר, שני העילים הם. אחד האמור כאן ואחד האמור בחומש הפקודים. הייתה מלא רבי. דכתיב אחד. משמע שזה אותו אחד. רבי אלעזר ברב שמעון, מהי אחד? זה בא לדרשה אחרת, שצריך להביא את המיוחד שבעדרו. את הכי משובח. ורבי, זה לא צריכים פסוק, אלא זה נפקה לי ממקום אחר, מי הוא מבחר לדרך, שצריך להביא את המובחר. רבי אלעוזו ברב שמעון, הוא אומר צריכים שני פסוקים, אחד בחובה, ואחד בנדבה, וצריך. יש דעה שיותר נוטה לומר, שבנדבה עדיף להביא את המובחר, שתתקבל ברצון. ויש צד, יש דעה לומר, שחובה צריכה להיות מובחרת, כדי שהחובה שלו תהיה יפה. לכן צריכים פסוק גם פה וגם פה. עד כאן דף עין.